המטוס ממריא עוד רבע שעה. זו הייתה מין רכבת אווירית לברצלונה בטיסה ישירה, בתור למחלקת העסקים המשפחה של אסי, ההורים, האחות, החברים שאתם מכירים, מאיה דגן ורותם סלע מהטלוויזיה ודפנה מהרדיו והסוכן. כולם מצטלמים לתמונה קבוצתית, עוד יהיו רבות כאלה ביומיים הקרובים. אמא, זה וידאו. אני יודעת. מה את עומדת פה? את מבינה למה אנחנו רוצים לפטר ממנו? החתונה נפלה על יום ההולדת של אסי, 37. לא מתאים לו לאחד אירועים, לבזבז מסיבה, אבל אסי ואלברט הכירו בדיוק ביום ההולדת שלו לפני 4 שנים. יום, יום הולדת. במילא כל החברים כאן, וכבר על המטוס של אל על שכונה, מתחילים בחגיגה, רק אחד חסר. והנה הוא, כמו בסצנה מסרט רומנטי, אלברט מחכה לאסי בשדה התעופה. אמא, זה אתה כבר. תודה רבה. ברצלונה יכלה לפרנס היטב את הפפרצי מישראל בסוף השבוע הזה. בערב הראשון חוגגים יום הולדת עם המון נרות על העוגה. ביחד! למחרת מתחיל יום החתונה, הוא מתועד לסרט, אסי כבר עשה אחד כזה על יציאתו מהארון, זה ההמשך הטבעי. חדר איפור מאולתר הוא קם במלון, כמו שמכירה כל קלה. מה זה הפיצול הזה פה? אל תגיעי עם קרם, אתם מתחילים אותו. הוא יותר גרוע מקלה, אני אגיד את האמת, אני לא יודעת לשקר, הרבה יותר גרוע, נורא, באמת, קפריזי, לא יודע מה, בחרת בגדים כבר לפני, אני לא יודעת איך עומד בזה, מלא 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 כדורים הוא לקח, מלא, הוא לא איתנו, כבר קם זמן. אחרי ברייזילה? ברייזילה, הוא גמר אותנו, את החתונה הזאת חיסלה אותי, כלכלית, ורגשית. אמא של אסי כבר חיתנה שני ילדים, אבל לא בכזה בלגן, והם אף פעם לא היו מאותו המין. התרגשת, לא רוצה לדבר על זה אפילו מרוב התרגשות. באמת? נורא! נורא! החתן והחתנית כבר מוכנים? לדעתך? ברצלונה, ברצלונה. הדרך לבית העירייה של ברצלונה נראית קצת כמו טיול שנתי. עם לי בשכונה, מלכת השושנים. יואב צפיר, הבוס מהכוכב הבא, ואשתו מיכל באו להשגיח על החתן, במקרה שלה אולי גם על התפריט. חתונה בחול זה סטארט-אפ לדעתי, צריך לאמץ, כי יש בזה משהו חזק שכולם באים באמת טוטלי ליהנות, בלי לדאוג לבייביסיטר שצריך לחזור, ומחר להנגובר שאי אפשר, ובקיצור, זה הדבר לדעתי. את העירייה של ברצלונה רואה זוגות מאושרים על בסיס יומיומי, אבל ההפקה מישראל צבעונית במיוחד. עבדו את השושבינות רותם סלע, מאיה דגן ויעל גולדמן בסמלות תואמות. וזה גם הזמן לקבל את החתן והחתן במחיאות כפיים סוערות. ראיתם את זה כבר בשידורים שלו, אסי לא צריך יותר מדי כדי להגיע לדמעות. מה שלא יפריע לעוד סלפי רגע לפני הקופה. את טקס הניסויים מקיים ראש העיר הטרי של ברצלונה, הוא בעצמו גיי. אסי עזר, do you consciously and freely commit to marriage with Albert? I do. I intend to unite in marriage. אסי למד ספרדית בשביל אלברט, אלברט למד בשבילו עברית ועשה עלייה, אבל הנאומים כאן באנגלית עם כיפה על הראש, וזה לא במקרה. הקפיד להכניס לטקס אלמנטים מהיהדות, גם בסרט התיעודי שבדרך אסי בוחן את הקשר בין יהדות לקהילה הגאה. אני לא זוכר עם מה, אני בלחץ.
have it breaking from here, not here, from here. You go to the hospital, okay. אם לא אעלה ירושלים, על ראש שמחתי. על ראש שמחתי. רגע שבו לא משנה אם זה חתן קלה, קלה קלה או חתן וחתן, זה הרגע הזה. האחייניות הצעירות של אסי הפסידו אולי טקס שבועות בבית ספר, אבל למדו שיעור חשוב בחיים. בשבילן כל זה טבעי מאוד, עוד תזכורת שגם שנאה היא עניין של חינוך ופוליטיקה. זה לא מוזר שבן ובן מתחתנים? בן ובן? לא. דעתי זה מאוד מיוחד ויפה. הילדים שלך מתייחסים לאלברט כאילו זה... זה לא מובן מאליו. תראי, הם פשוט גדלו לתוך זה. אני חושבת שבפעם הראשונה שזה היה נראה להם קצת אולי שונה, זה כשבבית ספר באו ואמרו להם, מה עכשיו מתחתן, דוד שלך מתחתן עם בן? ואז כאילו, אני זוכרת שהבת שלי אמרה לי, כאילו, מה, למה? כאילו, מה לא בסדר? ואמרתי, שום דבר לא בסדר. פשוט יש אנשים שלוקח להם זמן קצת לקבל דברים שהם אחרת. בסוף השבוע שבו העולם השתתק בגלל הפיגוע נגד קהילת הגייז באורלנדו, שמצטרף לאירועי שנאה אחרים נגד בני הקהילה מירושלים ועד שאר העולם, רגע כזה נראה טבעי מדי באופן קצת מוזר. הייתי אותך כוחה. עזבי, נגמרתי. טוב, זה הכי מרגש שיש, אני אגיד, אני אהיה כאילו הכי קלישאתית, זה כאילו גם החבר הכי טוב שלי מתחתן. וגם כאילו אני לא יכולה שלא לחוש ניצחון קל על כל השנאה וההומופוביה וחוסר הסבלנות, כאילו, זה ממש בעיניי, זה מין ניצחון קטן, כאילו, עוד צעד קדימה. החגיגות המשיכו לקוקטייל על הגג ואז אל תוך הלילה ל-24 שעות של מסיבה. זמן לנצל קצת את הכישרון הטבעי של השושבינות האורחות. אף אחד פה לא טועה לחשוב שהעולם משתנה בגלל רגע אחד כזה. המסיבות נגמרו, עכשיו מגיעה השגרה, גם על זה הם אולי יעשו עוד סרט עוד כמה שנים. So what is the next movie? The child. How we gonna put the child in Albert's abs? Chocolate. And how he's gonna come out. ואולי אין מקום יותר טוב מחוף הים היפה של ברצלונה כדי לעשות מה שכל זוג נשוי עושה, לריב בפעם הראשונה. הייתי משוכנע שאני לא אתחתן ו... אני גם לא רציתי, זה היה הרעיון שלו בהתחלה. למה אתה אומר כל הזמן, זה הרעיון שלי? כי זה רעיון שלך. סליחה. פינוקיו, שקרן ספרדי. No way. Okay, show me your rings. It's nice. זה לא קל. תראה מה הולך פה. אין יותר! נגמר!